אבו מאזן ניסה להעביר את רצועת עזה באמצעות הטלת סנקציות על שלטון חמאס, וכעת חבית הנפץ הפנים פלסטינית מאיימת להתפוצץ בפניו. אסף גיבור מביא את סיפורה של המחאה הפלסטינית החדשה. תחת הכותרת הסרת הסנקציות מעל עזה, ההפגנות נגד יושב ראש הרשות אבו מאזן הולכות ומתגברות. בניסיון למנוע את כדור השלג המתגלגל, פרסמו מגיוני הביטחון הפלסטינים צו האוסר על קיום הפגנות או התקהלות ברחבי הערים הפלסטיניות. מארגני ההפגנות, מהחזית העממית ומהחמאס, קראו למפגינים שלא להיענות לצו. וכמה אקדנו في البيان الاول للحمله ان الحمله لن تتوقف الا مع رفع العقوبات كامله عن قطاع غزه دون اي تلكؤ ودون اي تاخير ايضا. בתחילת השנה אבו מאזן ביטל את המשכורות לפקידי הרשות, כוח הקנייה המרכזי של הרצועה. הוא הגביל גם את הספקת החשמל ל-4 שעות בלבד, והכניס את הרצועה למצב הומניטרי קשה. יושב ראש הרשות היה צריך להיות המרוויח הגדול של המהלך, כאשר מצד אחד לחץ את חמאס לפינה, ומצד שני ישראל הייתה זו שספגה את הכעס של תושבי עזה, בדמות פצצות מרגמה, רקטות ועפיפוני תבערה שפגעו ביישובי העוטף. כעת התבערה נמצאת אצלו בחצר, אחד מתושבי רמאללה סיפר לנו על שלטון הדמוקרטיה הדיקטטורית שמנהל הרעיס. הרעיס הסהוע המשאוי, يعني احتمال يموت. بحب الشيء. يعني بتعامل مع الشعب مش منيح كيف يعني بعطيش حرية الواحد بعطيش اشي وبعطيش معاشات بعطيش مصاري. מאז שהושפז אבו מאזן בחודש שעבר הוא לא חזר לאיתנו. ברחוב הפלסטיני מבינים זאת ודורשים חלופה מיידית. מאזן לא ממנה יורש, הוא יצא מבית החולים חולה, לישיבת אש"ף באותו יום הוא לא הצליח לסיים אותה, המונים יוצאים לרחובות כדי שיפסיק את האנשים נגד עזה, אבל גם בגלל חוסר הבהירות לגבי היורש ועתידה של הרשות הפלסטינאית בכלל. אל מול השקט היחסי בגזרת יהודה ושומרון, שתי הפגנות בשכם וברמאללה התקיימו היום, והן צפויות להיות אלימות מקודמתן. השאלה היא האם ברשות יצליחו לשלוט בגובה הלהבות.